הנה דוגמה קלאסית מחיי היום-יום. אני בטוחה שכל בחורה שרואה את זה מבינה על מה אני מדברת. ועל מה אני מדברת? אני מדברת על אתה לא מקשיב לי. אתה לא מקשיב לי. אנחנו מרגישות שאנחנו מדברות, והצד השני לא מגיב לתוכן העניינים, או בורח לטלפון, או כאילו אין קשר עין ואין תשובה שנוגעת לתוכן השיחה. זאת אומרת, הוא לא מקשיב לי. עכשיו, מה את בעצם רוצה לומר? אני לא נשמעת, לא שומעים אותי. אני מרגישה שאני מדברת ואף אחד לא שומע את מה שאני אומרת. ולכן, פעם הבאה שאת אומרת לו משהו ואת מרגישה שאין פידבק מהצד השני, אל תגידי לו, אתה לא מקשיב לי, אתה לא זה, כי מתחיל ריב. את אומרת לו, אני מרגישה שאתה לא שומע אותי. אני מרגישה שאין מי שישמע אותי. ותראי מה תהיה התגובה. ברגע שמדברים בשפה של אני מרגישה, אני צריכה, אני רוצה, הצד השני מתייחס לזה הרבה יותר לצורך העניין, ולא מגיב בתוקפנות להאשמות שהוטחו נגדו. תנסי ובואי נראה.